שלום, אתמול הדגמתי איך אפשר לפנות ל-Power Query ולקבל את הרשימה של כל שערי המטבע המותקנים לאותו תאריך. כפי שאתם רואים פה, זאת התוצאה של הפנייה אתמול. אני אעשה פה דאבל קליק ויבחר Refresh. אנחנו רואים שהתאריכים הותקנו לערכים המתאימים לתאריך של היום, 1.7.2024. אבל כפי שאתם זוכרים, הבטחתי אתמול שאני אציג שיטה אחרת לשליפת שערים מבנק ישראל, שערי מטבע מאתר בנק ישראל, באמצעות נוסחה ולא באמצעות Power Query. וכמו שאתם רואים פה, הנוסחה הזאת, נוסחה קצת ארוכה אמנם, פונה ל-URL הזה באמצעות פונקציה שנקראת Web Service, ואני אמור, כאשר אני אעשה פה Refresh, F9, אנחנו רואים שאחרי הרפרש אנחנו מקבלים את הערכים המתאימים לתאריך של היום, 1.7.2024, כאשר יש לנו פה 12 שערי מטבע שהם שערי מטבע קבועים באתר בנק ישראל, 12 לפי הסדר הזה, כפי שאפשר היה לראות גם בדוגמה הקודמת, אותם שערים, אותם ערכים, תוכלו אחר כך להשוות מי שרוצה. זאת השיטה השנייה, ועכשיו שיטה נוספת שאני רוצה להראות. בשיטה הזאת אני יכול לפנות לפי שער או לפי קוד מטבע ספציפי. יש לי פה רשימה נפתחת, ולפי הרשימה אני יכול לבחור כל פעם קוד מטבע אחר, למשל USD, ואני אקבל את השער שמתאים להיום, או NOK, שער שמתאים להיום, או JOD, שער שמתאים להיום, וכו' וכו'. זהו. מקווה שנהנתם. מי שמעוניין בכל הקבצים האלה, שיפנה אליי באופן פרטי ואני אוכל לשלוח לו את כל הקבצים. תודה, להתראות.